ספי אטיאס, הוא מייסד רשת אקסלנט שמגישה טכנולוגיה לקהילה. הוא מדבר על הפרסות בהתאמה. אהלן. מי פה שמע על מה זה הדפסה בתלת מימד, בהרמת יד? נהדר, מעולה, מעולה. טוב, אני באתי לספר לכם שמדפסות תלת מימד הם כלי ביד היוצר. אני רוצה לדבר על הטכנולוגיה. אני אראה לכם שאין שימושים למדפסות תלת מימד שלא עוברים דרך משהו שנקרא מייקינג, ואז אני אנסה להראות לכם שימושים אמיתיים, ואנסה לחבר אתכם לזה. קודם כל קצת על אקסלן, אז רשת אקסלן היא רשת של מרחבים טכנולוגיים קהילתיים שהקים מכון ראות. מכון ראות זה מכון לחשיבה אסטרטגית. אנחנו עוסקים בשלושה דברים. זה קודם כל מייקר ספייס, שזה אומר מקום פיזי ליצירה דיגיטלית, שכל אחד יכול לבוא להיכנס ולהשתמש בכלים כמו מדפסות תלת מימד, מכונות לחיתוך בלייזר וכולי. תמונה אתם רואים סט שחמט שעשו בבית ספר בתל אביב. אנחנו עוסקים בחינוך, אנחנו מחנכים לחשיבה. לחשיבה של כל אחד יכול, זה הסלוגן שלנו. ומעבר לזה, זה קהילה. זה קהילה לאנשים שאוהבים טכנולוגיה ואנשים שאוהבים ליצור, וזה בית לקהילה הזאת. יש לנו 4 מרכזים פעילים היום בארץ, עד סוף השנה מקווים שאנחנו נגיע ל7. אנחנו עובדים מבתי ספר, צבא, מוסדות, קורסים וחוגים פרטיים. ואתם מוזמנים להיכנס, excelenor.il. אבל בואו נדבר רגע קצת על הדפסה בתלת מימד. קודם כל, מה זה? הדפסה בתלת מימד היא שיטת ייצור. ושיטת הייצור המסורתית לרוב מדברת על משהו שנקרא החסרה, באנגלית זה נקרא סאבטרקטיב, אוקיי? סאבטרקטיב זה אומר שאנחנו מתחילים עם גוש של חומר, אוקיי? ואנחנו בעזרת טכנולוגיה, במקרה הזה קרסום, מסירים ממנו עד שאנחנו מגיעים למוצר המוגמר, אוקיי? אז פה אתם רואים דוגמה ל-CNC, ואנחנו לוקחים גוש של עץ, מסירים ממנו חומר, עד שאנחנו מגיעים למה שרצינו לעשות. הדפסה בתלת מימד היא בדיוק ההפך. אנחנו מתחילים מגוש של כלום, ואנחנו מוסיפים חומר, עד שאנחנו מגיעים למוצר המוגמר. יש מאין, זה כסף, זה מדהים. האופן שבו זה עובד באופן כללי זה בשכבות, זה מה שאתם צריכים לזכור. אם שואלים אתכם איך מדפסת תלת מימד עובדת, תזכרו, בשכבות. כמעט כל טכנולוגיה היום, אוקיי? יש הרבה טכנולוגיות של תלת מימד, ב-low-end, ב-high-end, אבל תזכרו בשכבות. לוקחים קובץ תלת מימדי, פורסים אותו לשכבות, ואז בטכנולוגיות שונות, במקרה הזה אתם רואים דוגמה למשהו שנקרא FDM, Fused Deposit Modeling, מוסיפים שכבה על גבי שכבה, עד שיצא לנו האובייקט המוגבר. עכשיו פה אתם רואים דוגמה לאובייקט שהגיאומטריה שלו יחסית פשוטה, בשביל להסביר לכם ככה איך זה עובד. אבל באמת באמת היתרון המשמעותי של מדפסות תלת מימד, הוא שכל גיאומטריה יכולה לצאת מהמדפסת הזאת. זאת אומרת, המדפסת לא אכפת לה אם זה משהו פשוט או משהו מורכב, מכיוון שאתה פורס את זה לשכבות ברמה העקרונית, אתה פתאום יכול לייצר כל דבר, וכל מיני מגבלות טכנולוגיות שהיו בשיטות ייצור שדיברנו עליהן קודם של חיסור, פתאום אינם. Okay. ואלה שתי דוגמאות מהאינטרנט ככה על דברים שמודפסים בתלת מימד, גיאומטריות מעניינות ויפות שממחישות את הזה. וגם זה, ומה שמיוחד בתמונה השלישית, שזה תכשיטים שהצבתי והדפסתי לחברה שלי שנמצאת שם, ואתם יכולים אחר כך לראות את הלובשת הזה גם. אז, וזה גם משהו שכל אחד מכם יכול לעשות, אם רק הייתם יודעים ורוצים לעשות את זה. ואני רוצה לראות לכם את הגרף הבא. זה גוגל טרנדס על הדפסה בתלת מימד, על הצירוף הדפסה בתלת מימד. אני רוצה לדבר איתכם על הרגע הזה. מה קרה שם? סוף 2012, כולכם התחלתם לשמוע על הדפסה בתלת מימד. למה? התחלתם... תלת מימדית, נכון. בכלל המונח הזה הוא... כן, בכלל המונח הזה הוא מעניין, אבל לא ניכנס לזה כרגע. למה קוראים לזה הדפסה בתלת מימד? זה נכון, אני אגיע לזה רגע. אז באופן כללי, לא מדובר בטכנולוגיה חדשה שתבינו. הפטנט הראשון הוא מ-76, המכונה הראשונה היא מ-84, FDM שהזכרתי קודם הוא מ-89, הפטנט שלו לפחות. ולא מדובר בטכנולוגיה חדשה, ואפילו בסוף 2012 לא היו חידושים משמעותיים. בתחום ההדפסה בתלת מימד, לא ב-low-end ולא ב-high-end, אוקיי? גם פרויקט הרפ-ראפ, שזכיתי להיות חלק מהתורמים לו בשלבים הראשונים ולהיות מבין האנשים הראשונים שבנו מדפסת תלת מימד בקוד פתוח, התחיל ב-2005, ולמעשה אפשר לומר שהאפקט שהוא יצר זה לקחת סוף סוף את המדפסות תלת מימד ולהביא אותם לשוק הביתי. אפילו זה לא יכול להגיד השוק הביתי, אני קורא לו הלא תעשייתי, אדפטציה לא תעשייתית, זה מה שמיוחד קרה ב-2012. הריקושטים של פרויקט רפ-ראפ הבשילו
ונוצרה אדפטציה לא תעשייתית למעשה של הדפסה בתלת מימד, אוקיי? אז באמת, זה מה שחשוב. עכשיו תבינו שמבטיחים לנו שהם ייכנסו לבתים שלנו, כן? כאילו, יש איזה חלום, משהו ברעיון הבסיסי של הדפסה בתלת מימד, אומר, אנחנו יכולים ליצור יש מאין, אנחנו נלחץ קליק כמו בסטאר טרק, כן? אנחנו נוציא משהו וייצא, ואנחנו נלחץ על זה וייצא מוצר, אוקיי? ואני בא להגיד לכם פה שזה חלום שמוכרים לכם, ואולי הוא יגיע יום אחד, אבל ייקח הרבה יותר ממה שמספרים לכם. והבאז שסביב 3D פרינטינג לא מוצלק, אבל אנחנו עוד רגע נגיע למה, מאיפה הוא באמת מגיע, ומה המהפכה אמיתית. אז כמו שאתם רואים באמת, מדפסות תלת מימד מגניבות לחלוטין, אבל הם באמת מוציאים תוצרים שהם חד-ממדיים. היום, ב-low-end, בנגישות, מה שזמין לכם היום, אתם יכולים להגיע להדפסה בתלת מימד בחומר 1, 2, אולי 3, עד סוף 2014, יהיה לכם של 3D Systems, כן? אבל באמת, באמת, זה חלק, המכשיר שאני מחזיק פה ביד, כן? הוא מורכב מכמה טכנולוגיות, הוא מורכב מאלקטרוניקה ומכל מיני שיטות ייצור שונות. והיום שאנחנו בו נלחץ וייצא משהו שהוא ברמה הזאת, הוא עוד רחוק. זה לא שהוא לא יגיע וגם, איך אומרים, expect to be unexpected, כן? כאילו, יהיו נישות שיצדיקו כנראה מדפסות תלת ממד. אני לא עוסק בלחזות את העתיד, אבל אני מאמין שדברים כאלה עוד יקרו. אבל אני רוצה לשאול אתכם בינתיים שאלה חשובה. מה משותף לכל האנשים שמחזיקים היום מדפסת תלת ממדית בבית? אוקיי? כאילו, מה משותף לכל האנשים? אני יכול לחשוב על דבר אחד שמשותף. הם אוהבים ליצור. כמו שאנחנו קוראים להם, הם מייקרים. אוקיי? אצלנו בקהילה, זה הטייטל, מייקרים, אוקיי? יש שני סוגים של אנשים. כל מה שאני מספר על הדפסה בתלת ממד, ואני פוגש אנשים ומדבר איתם על הדפסה בתלת ממד, פגשתי עד היום שני סוגים של אנשים. כאלה שאומרים, וואו, אני יכול לעשות עם זה כל דבר. וכאלה שאומרים, תגיד, אבל מה עושים עם זה? ויש דבר אחד שמפריד בין שני האנשים האלה. זה אנשים שעוסקים ביצירה או שלא עוסקים ביצירה, וזה לא משנה איזה יצירה, אוקיי? מי שעוסק ביצירה, מדפסת תלת מימד גורמת לו להרגיש, וואו, אני יכול לעשות כל דבר, זה מעצים אותו וזה גורם לו להבין שהחסמים ליצירה הולכים ויורדים ושיש דיגיטליזציה של הדבר הזה, ופתאום אתה לא צריך להיות אומן שיוצר משהו, אלא אתה יכול לתכנן במחשב ולהוציא, והרף הזה הולך ויורד, אוקיי? והוא ימשיך לרדת ככל שהטכנולוגיה תתקדם. ושאר האנשים שלא כל כך מבינים את זה, מנסים למצוא איזה שימוש שמצדיק שיהיה לי מדפסת תלת מימד בבית, כאילו מה אני יכול לעשות עם זה? עכשיו אני אגיד לכם כבר, זה לא שאין שימושים למדפסת תלת מימד, אבל הם כולם עוברים דרך מייקינג, ואני אראה לכם דוגמה אחת עכשיו. מה שיש לי כאן, זה, מה שאתם רואים כאן בתמונה, זה שנה שעברה השקנו תחרות שקראנו לה עיצוב מוצרי המחר. להשתמש בכלים, בייצור עצמי ובכלים לייצור דיגיטלי בשביל לענות על צרכים של אנשים עם מוגבלויות. עשינו את זה בשיתוף עם מלבד ועם שנקר. ניגשו 25 הצעות, מתוכם 5 סוננו, והמנצח, שזה מה שאני מחזיק פה ביד, זה בחור בשם משה, שלסבא שלו יש מחלה שנקראת ALS, ניוון שרירים. מה שמאפיין את המחלה הזאת זה שכל פציעה היא שונה למעשה. זאת אומרת, אם אני חולה במחלה הזאת, יש לי איזושהי זווית עם היד, ומה שהוא עשה זה הוא ייצר בהתאמה לבן אדם הספציפי סט סכום שמותאם לנכות הספציפית שלו ועושה לו את ההבדל האם הוא יכול לאכול בכוחות עצמו או לא יכול לאכול בכוחות עצמו, אוקיי? עכשיו מה אני רוצה להגיד לכם על זה? שני דברים. אחד, הנה שימוש אמיתי, אוקיי? למדפסת תלת מימד שבלעדיה הוא לא היה מצליח, בלי מדפסת תלת מימד ונגישות לטכנולוגיה הזאת הוא לא היה מצליח לפתור לסבא שלו את הבעיה ולעוד כמה אנשים בדרך. והדבר השני זה כמו שאתם רואים, מה שהודפס כאן בתלת מימד, אני מכניס לכם קצת לפרטים הטכניים, זה אפילו לא הידית עצמה, זה לא הכף יצא ככה מהדפסת תלת מימד. הודפסה התבנית, אוקיי? ומהתבנית, זה הנגטיב של התבנית, זה מהתבנית הזאת יצא הדבר הזה, ואת שניהם חיברו יחד ויצקו לתוך זה, ולא משנה בדיוק התהליך הזה, אבל מה שאתם צריכים להבין זה שיש תהליך של מייקינג בדרך, שגם אם הדפסות תלת מימד, ולאיפה שהם הולכים ולאיפה הם ימשיכו ללכת, זה כלי ביד היוצר. זה המסר החשוב שאני רוצה להעביר לכם פה היום. השנה אני שמח להגיד לכם שאנחנו עושים את זה הרבה יותר בגדול. אני רוצה לספר לכם על תום. תום זה ראשי תיבות של תיקון עולם מייקתון. זה אירוע של 72 שעות שקורה בפארק התעשייה של סטף ורטיימר בנצרת, שבו אנחנו הולכים לרכז 14 צוותים שהולכים להתעסק עם אותו אתגר. איך לוקחים ייצור עצמי וטכנולוגיות לייצור דיגיטלי ובעזרתם פותרים בעיות לאנשים עם מוגבלויות. לתהליך הזה לפני זה יהיה ליווי עם התעשייה, ואנחנו בסופו של דבר מתכוונים לצאת מהאירוע הזה עם פרוטוטייפים עובדים. זה המטרה של האירוע הזה. מי שלא יודע מה זה מייקתון, זה מעשה מרתון של מייקינג, זה מונח כזה.
ואתם מוזמנים להיכנס ל-tomisrael.org, האתר צריך לעלות בימים הקרובים, כאילו יש שם כרגע איזה פלייסולדר, ולנסות להירשם. הרעיונות יכולים להגיע או מכם, או מעמותת מלבד שתייצר אתגרים למעשה. ואני רוצה להשאיר אתכם עם המסר הזה, את פסבת לטו עם עד זה מדהים, זה משהו מעצים, זה משהו שהוא אינספיירינג, שהוא מעורר השראה, ואתם צריכים להבין שבעתיד הקרוב, בשביל באמת לנצל את היתרונות האלה, זה עובר דרך משהו שנקרא מייקינג. אני מזמין אתכם לבוא ולהשתתף במהפכה הזאת.